מגן דוד, שלום עידית. אני צריכה לדחות מגן דוד, ואני לא מגיב, מתחננת. כי ילדה באוטו, תלך בחוץ ותפסיק לספור. יש פה איזה בית שקרס ויש מישהו בפנים. כולה חזיתית, בן אדם פתוח, והאוטו בוער. בכל שנה בישראל, 2 מיליון איש מחייגים 101 על מנת לקבל סיוע רפואי דחוף. יותר מ-5,000 שיחות ביממה מתקבלות במוקדי מד"א הפרוסים ברחבי הארץ. היא לא נושמת? עכשיו אתה מתחיל לעשות עליה חייה. אתה עושה איסורים חזק ועמוק ומהר. אל תפחד ללחוץ, בסדר? כל שיחה מספרת את סיפורו של אדם הזקוק לעזרה מיידית. אל תבכי עכשיו, בוא, אני רוצה שתהיי חזקה, זה הדבר היחיד שיכול לעזור לו. מעבירים אותך לזה, 1, 2, 3. הכל פה קבוע, הכל מנוטרל? 1, 2. המצלמות מתעדות את המקרים בזמן אמת. בוא למעלה. יאללה, ציוד על המיטה. דקה אחר דקה. בין 10 חודשים, הוא נפל מאיפה, מהשידה? במוקד מגן דוד אדום. רחוב החשמונאים בבת ים דום, לאיזה מקרה נתן? וברגעים הקריטיים בשטח. אתה הולך לתיק תרופות, אביעד. תוציא אדרנלין אחד. צוותי הטיפול הנמרץ בדרך לעוד מקרה של הצלת חיים. כמה זמן היא הייתה מתחת למים, ידוע? 5 דקות. איך הצבע פנים שלה? קט אדום, קט אדום כחול כזה. בן 24, תאונת אופנוע, פצוע קשה, מעורפל הכרה. כואב לך משהו עכשיו? זה הסיפור מאחורי הסירנות. כל רופא פה שיבוא ויעשה משמרת בתוך הניידת ואחרי זה יבוא להגיד לנו מה לעשות. לא, זה מה זה חשוב, כי אם את עכשיו עולה לי ברכב אנחנו צריכים לעזור לך עכשיו.